שלום לכל החמודים המתוקים שלי, אני אוהב אתכם, אתם ילדים הכי מקסימים בעולם, וגם ההורים שלכם הכי מקסימים, כי גם הם רואים את זה, את הטיול הזה בגן האמונה. איזה כיף, איזה חיים יפים יש לנו, כמה אנחנו מטיילים לנו בגן עדן, ממש, העולם הזה זה גן עדן. איזה כיף כאן, איזה טוב כאן, ממש. אז פעם הקודמת שדיברנו, אז דיברנו על העניין של שלום, מידת השלום, וחשוב לדעת שזה חלק כנראה בלתי נפרד מהחיים שלנו, שאנחנו רואים כמה זה חשוב להתחבר באמת לאהבה, לאחדות בינינו, ואהבת לרעך כמוך, לא אוהב את השני כמו שאתה אוהב, כמו שלמדנו אז על הלל, שהיה מקרב גרים, ואמר לו אותו גוי, אמר לו, אתה רוצה שנלמד אותך את התורה, כשאתה עומד על רגל אחת, אין בעיה, תעמוד שנייה, ואז הוא אמר לו, מה ששנוי עליך, אל תעשה לחברך. אף אחד לא אוהב לעשות רע לעצמו, אז כל שכן שהוא לא צריך לעשות רע לאחרים. היום רצינו לספר מעשייה שסיפר אותה רבי נחמן ברסלב, זכותו תגן עלינו, אמן. והמעשייה הזאת היא מעשייה שמאוד מחזקת בעניין של האחדות, של השלום, כי באמת זה נושא בוער עכשיו לדבר על העניין הזה, כי אנחנו רואים שכל העולם כמרקחה, שמדינות נלחמות אחת בשנייה, וגם בתוכנו גם כן יש כל הזמן שומעים באוזניים שהיה דבר כזה, ופיגוע וכל מיני דברים שמאוד מצערים אותנו לשמוע, שלוקחים חיי אדם בקלות ונוטלים חיי אדם בקלות, בכזאת קלות, בגלל שנאת חינם. בגלל סתם, שנאה, מה, והבן אדם לא עשה כלום ונותנים את החיים, זה לא משנה, אחרי זה נשארים, לא היה לנו שם משמור, יתומים ואלמנות, כואב, מצער, מצער מאוד מאוד. מה בעצם באנו לעשות בעולם הזה? רבי נחמן ברסלב בא לספר לנו בעצם מה באנו לעשות בעולם הזה, מה התכלית שלנו בעולם הזה, למה הגענו לכאן, מה אנחנו צריכים לעשות, כל אחד עם זה תפקיד שלו, יש תפקיד שהוא פרטי, אבל יש גם תפקיד שהוא כללי, כי אנחנו רואים שבאמת אחד הדברים שהכי קשה לעשות, זה עבודת עמידות, לעבוד על עמידות, הכעס והעצבות, ולא להתגאות אל השני, ולא להרגיש שאתה יותר טוב מהשני, אלא רק לתת מעצמך, ולאהוב את השני, ולהתחבר לשני. אז רבי נחמן בספר, עכשיו מספר את המעשייה בעזרת השם. מספר רבי נחמן ברסלב שהיה איזה מלך אחד שהיו לו חוזים בכוכבים. אז אחד מהחוזים בכוכבים, הוא הסתכל ככה בהצטגננות, בכוכבים, בא למלך, אמר, אדוני המלך, יש לי הודעה חשובה מאוד בשבילך. כן, מה הודעה? אמר, תקשיב, אני ראיתי בכוכבים שכל התבועה של השנה הזאת, כל התבועה, הולכת לארץ, תבוא איזה סופה גדולה, ותהרוס, תשמיד את כל התבועה שלנו. עוד כמה זמן, אמר לו, ממש קצר, זה קצת יותר משבוע. אוי, מה נעשה? הביא המלך את כל היועצים, ישבו כולם, התייעצו ביחד, מה עושים? קם איזה חכם יהודי, אמר למלך, אדוני המלך, יש לי רעיון. נו, בוא נשמע מה הרעיון שלך. אמר לו, אדוני המלך, יביא עובדים, פועלים, יקציב להם זמן של שבוע לעשות את כל העבודה, ניתן להם איזה מקום יפה, איזה בניין יפה, עם אוכל טעים ומוזיקה וזה, שיהיה להם גם זמן להנעים קצת את הזמן, את השהייה שלהם שם, והם יעשו את העבודה. טוב, מעולה, איזה רעיון, גאון, יופי, מצוין, קדימה בוא נעשה. באמת הזכירו חבורת פועלים, הביאו אותם בניין ליד השדות, ליד כל התבועה, והכניסו בבניין הזה, הכניסו שם אוכל עם שף ככה, שף מקצועי, עם אוכל טעים, וגם שמו רמקולים עם מוזיקה יפה, מוזיקה שהיא ממש פותחת את הלב, וגם הביאו לשם עציצים, כל מיני עצים יפים ופרחים יפים, ובכלל המקום יפה ותאורה, וככה עשו מהמקום, מה שזה מקום יפה. ואז הם הגיעו כל הפועלים ביום הראשון,
טוב, חבר'ה רוצים להתחיל לעבוד, רגע, רגע, חכה שנייה, בוא נראה שנייה, בוא נסתובב במקום, נראה קצת, נתרשם, בוא נלך היום למטבח. טוב, הולכים למטבח, נכנסים, מלא סירים, איזה ריחות של מעדנים, וואו. אפשר לאכול? כן, בטח, בואו תשבו, תאכלו. ישבו כולם, אוכלים, וזה אומר, וואו, איזה טעים, מה, ממה אכלת? תביא לי גם, גם אני רוצה, איזה יופי, איזה אוכל טעים, איזה אוכל. וכל היום דיברו רק על אוכל. פתאום מסתכלים בשעון, רואים כבר כמעט ערב. וואי, בזבזנו יום שלם. מה נעשה? יום שלם. יום שלם בזבזנו. לא נורא. מחר, בעזרת השם, נקום, נעשה עבודה. למחרת, קמו כולם, קדימה חבר'ה, אנחנו היום הולכים לעבוד. קם איזה מישהו, אמר, רגע, רגע, שנייה, אתמול נהננו מהאוכל, בואו היום נהנה מהמוזיקה קצת, ואחרי זה נצא לעבוד, יש זמן. מה הבעיה? לא בעיה. ואז הם הולכים, ככה מסתובבים, שומעים, תקשיב, איזה, אולי תשים שיר כזה, יש, אני אוהב משהו קצבי יותר, אני אוהב משהו שקט וזה, ואני אוהב את הזמר הזה, ואני אוהב את הזמר ההוא, וזה, וככה מוזיקה, וכל המדברים על מוזיקה, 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 ונגמר היום, מגיע ערב, מסתכלים, אומרים, וואו, לא הספקנו כלום, מה נעשה? לא נורא, אל תדאגו, יש לנו עוד 5 ימים, זה בסדר. וביום השלישי, קם, כן, קמו, אותו דבר, וקם פתאום איזה מישהו אמר, חברים, נהניתם מהאוכל, נהניתם מהמוזיקה, מצוין, אבל עדיין לא נהננו מכל העציצים, ומכל הפרחים, ומכל העצים, ומהבוסטן, ומכל הדברים היפים שיש כאן, אז בואו נעשה עוד טיול, וככה הם מסתובבים, עוד יום, ועוד יום, ועוד יום, ואוכל, ומוזיקה, ובקיצור, מגיע היום השביעי, ואז מגיע הסערה הגדולה. מגיע הסערה הגדולה, וכל השדות נהרסים, כל הדבורה נהרסה. והם עומדים, אומרים, וואי, מה עשינו? מי יעזור לנו? המלך יהרוג אותנו. המלך יהרוג אותנו. מה אנחנו צריכים לעשות? מה נעשה? והם בוכים, בוכים, מה נעשה? מה נעשה? כמו בכל הסיפורים, מגיע יהודי חכם על סוס, מגיע לשם ואומר להם, למה אתם בוכים? מה קרה? למה אתם בוכים? אל תשאל, המלך נתן לנו את ההוראה לקצור את כל התבואה, ולא עמדנו בזה, ולמרות שקיבלנו הכל, וזה וזה, ולא הצלחנו, לא קצרנו את התבואה. אמר להם, תקשיבו, טוב, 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 אני יש לי רעיון בשבילכם. מה, באמת? יש לך רעיון? כן. יש לי רעיון. אני יודע שהמלך כבר הרבה שנים מחפש ציפור מאוד מיוחדת. ציפור מאוד מיוחדת. איזה ציפור זאת? היא נקראת ציפור השלום. ואם אתם תביאו את הציפור הזאת למלך, אז בטוח שהוא יסלח לכם. בטוח במיליון אחוז שהוא יסלח לכם. איפה אנחנו יכולים למצוא את הציפור הזאת? אמר להם איפה הם יכולים למצוא את הציפור. לקחו כולם את כל הפקלח שלהם, את התיקים, את הכל, והתחילו ללכת, הלכו, ופתאום הם רואים את הציפור. הציפור, אבל משהו מוזר, מה זה הציפור הזאת? הציפור הזאת לא יושבת על עץ, היא עומדת באוויר, מנפנפת בכנפיים שלה ועומדת באוויר. לא על עץ, לא על כלום. איך מורידים ציפור כזאת? איך אפשר לתפוס אותה? חשבו, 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 אמרו, וואו, יש לי רעיון מעולה. מה הרעיון? בוא נעשה פירמידה. חלק ישבו למטה, ככה על הברכיים, על הידיים, והרכבו עליהם עוד כמה, ועליהם עוד כמה, ועליהם עוד כמה, ואחרון יעלה על כולם, ויעמוד ויושיט את הידיים שלו ויקרא את הציפור, לחיים טובים ולשלום, ואז נגיע למלך, וכו' וכו' וכו'. וואו, איזה רעיון נפלא. אז קדימה, בוא בכבוד, בוא תשב כאן, תשים את עצמך כאן למטה, וגם אתה וגם אתה, ואנחנו נשב עליכם. סליחה? מה? מה אמרת?
אני, אתה תשב עליי, אתה תעמוד עליי? תגיד לי מה, אתה לא יודע שאני יותר חכם? והשני אומר, תגיד לי, אתה לא יודע שאני יותר יפה? אתה תעמוד עליי? אני אעמוד עליך, אתה יותר טיפש. אתה... וככה פתאום נהיה, וואו, איזה מריבה. אתה חכם, אתה טיפש, אני לא, אתה יפה, אני מכוער, אתה מכוער, אני... וואו, איזה מריבה, רבים ביניהם, רבים, רבים, רבים. הם מרימים את הראש למעלה, מסתכלים למעלה, הציפור נעלמה. הציפור הלכה. ציפור הלכה. מה נעשה? אין ציפור. מה נעשה? קם מישהו אמר, חברים, בוא נעשה תשובה. אני מבקש סליחה. אני מבקש סליחה שפגעתי בכם. אני מבקש סליחה. ופתאום הייתה התעוררות, כולם התחילו לבקש סליחה, אחד מהשני, סליחה, אתה סולח לי, כן, אני מבקש סליחה גם כן, סליחה וסליחה וסליחה, ונהיה יום כיפור, נהיה יום כיפורים שם, ו... אז מה נעשה עכשיו? אחד מהם אמר, תקשיב, אני שמעתי את הציפור איך היא מצפצפת, אני זוכר פחות או יותר איך היא מצפצפת, אולי נצפצף, ואז פתאום היא תבוא עוד הפעם, מה אתם אומרים? אמרו לו, בכבוד, בוא תצפצף, נשמע אותך מצפצף, הוא צפצף, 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 ניסה ככה לחכות את הציפור, ופתאום הציפור חוזרת, עומדת באוויר עוד הפעם, וכולם רואים כפיים, איזה יופי, איזה כיף, הנה הציפור חזרה, עכשיו, קדימה, בואו, מי יהיה למטה? אני רוצה להיות למטה, אני לא, בוא תדרוך אתה עליי, בוא תשב אתה עליי, אני רוצה שאתה תעמוד עליי, אתה תעמוד עליי. ככה, כל אחד פתאום נהיו מתנדבים, כל אחד מתנדב, ואחד עלה על השני, אחד עלה על השני, והאחרון חיבק אותה, את הציפור, שלום ציפור, לקח אותה ככה ולקחו אותה, ובאו אל המלך. שבאו אל המלך, אמר להם, נו, קצרתם את התבועה? אמרו לו, אדוני המלך, לא הספקנו. מה? לא הספקתם? אתם, אני רוצה אתכם לאורג, ואתם נידונים למוות, אמרו לו, אבל המלך, עשינו לך הפתעה. אמר להם, באמת? איזה הפתעה? הבאנו לך מתנה. ציפורה. וואו. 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 איזה ציפור. זאת הציפור שהתגעגעתי אליה. כל השנים אני מחפש את הציפור הזאת. איך הבאתם אותה? אדוני המלך, אל תשאל. אל תשאל, אתה יודע איזה בלגן, כמה רבנו, כמה התווכחנו, מה? התווכחתם? ומה הציפור עשתה? היא ברחה. בטח שהיא ברחה. ברור שהיא ברחה. למה היא ברחה? כי רבתם. היא נקראת ציפור השלום. ציפור של שלום. אם אין שלום, אי אפשר להביא את הציפור הזאת. למה אתם חושבים שהיא עומדת באוויר? למה? זה המשל. הנמשל באמת, הציפור זה הצדיק, זה הצדיק, שכולם צריכים להתחבר בצדיק, לצדיק על ידי השלום. אי אפשר להתחבר, כמו שהיה במדבר עם משה רבנו. כל פעם שהתחילו בני ישראל לריב, וזה, וזה אומר ברחוב, וזה אומר ככה, וזה אומר ככה, תמיד היה מחלוקת, אי אפשר להתקרב למשה רבנו, שזה הצדיק, שהוא יכול לבוא לפני הקדוש ברוך הוא ולהגיד, בניי, הורדת אותם ל-70 שנה, יום כנגד יום. כל השבעה ימים, זוכרים את השבעה ימים? יום כנגד יום. אז בן אדם הוריד אותו 70 שנה לעולם הזה. זאת השם, עד 120 שנה לכולם, לכולנו, כל עם ישראל. 70 שנה, על מה הוא מבזבז את הזמן שלו? עכשיו אוכל ומוזיקה. וקצת לישון, לא סיפרנו על זה שהיה שם מיטות יפות ונוחות, ככה מיטה עם מלא קריות ומלא סמיכות והכל מנוצות של אבז והנוצות של ברווז, ואפשר לישון ככה, אתה ישן ואתה חולם חלומות, שאתה חולם חלום בתוך חלום. אז בן אדם בא מבזבז את הזמן שלו כאן בעולם הזה, על שינה, על אוכל, על מוסיקה, על איזה יופי, איזה טיול נחמד, והיינו עושים טיול כזה, וטיול כזה, ואז הוא מחלה את החיים שלו על כלום, על שום דבר. אז אחרי 120 שנה שהוא יבוא, לפני אביו שבשמיים, לפני המלך,
מה הוא יוכל להביא לו? מה אפשר להביא לו? אפשר רק דבר אחד. אפשר להביא את הצדיק, משה רבנו. משה רבנו, אבל אי אפשר להגיע לשום דבר אם אין שלום. אם כל אחד חושב, לא, אני, אז כל הזמן אתה רואה רק את עצמך. כל הזמן אתה רואה רק את עצמך. אולי תראה את השני. אולי תראה מה השני צריך. אולי תהיה זה שיורד למטה כדי שהשני יעמוד על הגב שלו. אז מה? אתה מרוויח בזה. הרווח כולו שלך. כל הרווח שלכם. כל הרווח. זה המעשייה. ציפור השלום. שלום זה שלמות. ובעזרת השם, כולנו נחזיק במידת השלום, עם הרבה אהבה אחד לשני, והרבה נתינה אחד לשני, ובעזרת השם, כך העולם יהיה הרבה יותר נחמד. להתראות.